אחר כך תשלח לי את הסרטון, אני אשתמש בו ללקוחות אחרים. זה אומר, 90 מעלות מהצד של הכיסא קו ישר, מצלמים את כל הגוף, אבל שרואים את הרווח בין הברך לכיסא. את הרווח הזה, זה דבר אחד. דבר שני, באים מלפנים, שוב עם מצלמה בגובה הברכיים, ומצלמים לכיוון הברכיים, או כך שאני רואה את כל הגוף עד הכתפיים והראש, כדי שאני אראה עם הגוף ישר. אותו דבר כמו שצילמתי מהצד הזה, מצלם מהצד השני. ורצו אותו דבר לצלם מאחורה שאני אראה את המבנה של הגוף. זה דבר ראשון. אחר כך מידות. אני רוצה לדעת את המידה המדויקת של האגן. זאת אומרת שרווחים כאלה הם לא טובים לי. אני מודד את האגן בדיוק. ואני מודד את העומק של הברך מהצד הזה עד משנת הגב מאחורה. אוקיי? אלה הדברים okay. הבסיסיים. אתה צריך למדוד את זה בקיצור ולמדוד את זה בקיצור. אנחנו צריכים למדוד פה, באזור הזה. אוקיי. Okay. דבר אחרון, 90, 90, 90. דבר אחרון, אנחנו נוריד את הידית. תרשה לי רגע. אז זה קשור. אוקיי, תניח את היד. כאילו, לא, כאילו אין, תניח אותה מהמקום הנכון, בנוח, מקום הנוח שלך. אנחנו רואים שהמרפק שלו נמצא מתחת לידית. אני צריך את הגובה מפה לפה. של המרפק. של המרפק. Okay. מפה, מהתחתית הטבעית שלו, למטה. לבסיס הכיסא. זהו, זה הדברים הראשונים, השאר אנחנו עושים כבר כיוון. איך הם יכולים לעשות, לשים את זה על הכיסא הפשוט שלהם? על כל כיסא, אפילו על כיסא מלבח. הוא יושב, ויושב כאילו.